בוקר טוב, אוקיי. אז אני עכשיו עם הבריטון שלנו. עוד לא שמתי את המטפחת, אמרתי שאני אחכה לכם. ונוצא עוד לכם דגם חדש ויפהפה, והוא גם הולך עם סרט נפח. כיוון שאנחנו בחורף, אז אמרתי שאני אוהבת מאוד לשים את הסרט נפח, כי נותן לנו נפח כזה מלא למטפחות. הנה. נפח מלא וחורפי, אז זה יותר עם נוכחות. המטפחת שיש לנו היום זה רדי פפיון השחלה, יפהפה, אבל נאבד מושלם. היה לנו מזה דגם דומה עם פרח, בלי הפרחים, אז עכשיו יש לנו כאן לולאה של השחלה, וכאן את הפפיון היפהפה הזה שמושחל, ואפשר לשים אותו גם בצד בצורה כזו. הנה. והכי כיף שאין לנו מה לקשור, זה פשוט ללבוש את זה. ולצאת. אני שילבתי את זה עם בגד שמנת, שריג, כי אני חושבת שהפסים האלה שלו יכול להיות גם חורפי וגם קיצי. אמנם הוא ממש חגיגי ויפה בגלל הבד שלו החגיגי הזה. הנה, אתם רואות איזה מיימן? אתם יכולות לפתוח את כל זה. וגם יש לנו אפשרות לשים את זה גבוה. הנה. ככה אני יותר אוהבת את זה. במיוחד עם הנפח בצדדים. פה אנחנו פורסות את זה. זה הכל. זהו. אין מה לקשור. שיהיה לכם יום מקסים. זה נמצא באתר שלנו ובחנות. ואני מחכה לראות אתכן. ביי ביי. אוקיי, זה השילוב. מה דעתכם? שמנת וחצאית מקסטרו. שמנת מוזהבת. והמטפחת היפה הזאת. וואי, איך מושלמת. מי שרוצה לראות את זה אחורה, רגע, לא יודעת כמה רואים. אני אנסה. רואים? אוקיי, ואנחנו פה ממשיכים עם הכוס קפה. שוקולד עם הנוטלה. והמחברות תודה היפות שלנו. יומן. המחברת תודה. היומית שלנו.